Dum kataka dum di kataka dum kataka dum di kataka kataka dum. יש? כן. לא. חשבנו בשבילכם על כמה טיפים מדהימים כדי שתישארו יחד לכם. פתגם סיני עתיק אומר, אכלו שום בבוקר וג'ינג'ר בלילה. אבל אני אומר, אל תאכלו שום בלילה בשום פנים ואופן. טיפ לחיי נשואים מאושרים, אישה מאושרת. בוויכוחים לא משנה מי צודק, לירן תמיד תתנצל. אם היא עצבנית לירן, תקנה לה פרחים או תכתוב לה ברכה. ואת האישה שמשתוללת אצלי בדם. היסוד הטוב של הנישואים הוא... תעשה מה שהיא אומרת לך לעשות. כמו שאתם מכירים אותי, זה אף פעם לא היה קיים. אם היא שואלת איך היא נראית, פשוט תהיה כנה, פשוט תאמר מה אתה חושב. אני מצנוע, שותה ובולע. המטבח זה המקום הכי חשוב בבית, האוכל, הדיונים המשפחתיים, והמריבות מתקיימות בו. תמיד תלכו אחד לקראת השני, ואל תשברו את הכלים. תרתי משמע. שהאהבה הגדולה למטבח שלכם תנצח את כולם, ויהיו שם את הרטבים והתבשילים הכי טובים שלך. אני נוגע בגן עדן. אתם מתחילים חיים חדשים. שתדעו לכם שלפעמים ישנם קשיים, ובעזרת הסבלנות אפשר להתגבר עליהם. המון בריאות. עושר, סבלנות. טוב מחושב בכיוון שלך. לשמוע את התחביבים שלכם, הדברים שאתם אוהבים לעשות. שלכל אחד יהיה אייפון 5 או טלפון. זה יעשה אתכם הכי מאושרים. כי פלאפון זה דבר שאנשים מכורים אליו והרבה מתעסקים. אז כדאי לכם שיהיה לכם פלאפון טוב אם אתם בזוג. סיימתי. תאמינו בכוחכם, ביכולתכם, ושהאמת הפנימית שלכם תנחה אתכם איך ללכת בהמשך הדרך. בן אדם בסך הכל תמיד בן אדם. הוא היה מאוד סקפטי. מאוד. עוד לפני שהם הכירו הוא היה סקפטי. גם היא הייתה סקפטי. הם לא זוג סקפטי. היא הכינה ארוחת ערב והיא נשמעה מאוד מאוד סקפטי. זה עצוב לראות. מאוד עצוב. הם היו שניהם סקפטיים. אבל היה לו חזון גדול. וזה היה חזון סקפטי. אנחנו האמנו לו. האמנו לו כי הוא היה אופטימיסט. הוא היה גם אופטימיסט וגם סקפטי. רק בגללו אני מוכן להתערב. ברחובות של פריז, איך היה לנו קר? התחבקנו דקות ארוכות מתוקות, התעוררתי ושוב זה נגמר. אבל היום הרבה מזל טוב, אושר, בריאות, שמחה, אוהבים אתכם. יש לכם את זה ואנחנו סומכים עליכם שאתם תצליחו להאיר את הדרך ולמצוא אותה בכוחות שלכם. זה לא היה נעים לראות את זה, הוא היה הולך ברחוב, הלב היה נקרע לך, היית רואה אופטימי. גם היא הייתה אופטימיסט, הם היו זוג אופטימיים. היה לו ביצים. גם לה היו ביצים, הם היו זוג עם ביצים. כמה מתוק ומריר הכאב, רק בגללו אני מוכן להתאהב. נכבדי היקרה, בני בית בישראל, שתזכי לגדל בנים ובנות בבית מאושר. כולם אוהבים אותך, במיוחד סבתא אוהבת אותך מאוד מאוד. ואנחנו מציעים לכם את טיפ הקלמנטינה. להקשיב, להתפשר ולאהוב גם כשקשה. תמיד תקשיב ללי, אבל תכלס, תעשה מה שבא לך. אבא שלי תמיד חותך קלמנטינה, מביא חצי למי שנמצא לידו,
לא צריך לבקש, אוטומטית צריך להביא חצי למי שלידו. הטיפ שאנחנו רוצים לתת לכם לזוגיות הוא תמיד תמיד ללכת לישון ביחד באותה שעה. נשיקות. צחצרו שיניים פעמיים ביום, בבוקר ובערב, אבל בעיקר בערב. אף פעם אל תשכח את היום הולדת שלי, בעצם אם תשכח, אז אתה לא תשכח יותר אף פעם. הכל מתאפשר. שלום ילדים, האם יש לכם עצות ללירן ולי לחיי הנישואים הטובים? אני מוכן להתאהב, בעיניים בורקות בחיוך בערב, אני רוקד את הריקוד. אל תשתו מים אחרי אבטיח. ובכן, הקטע עם אבטיח לא באמת עוזר. העצה שלי לחיים היא אל תקשיבו לעצות של אחרים. את הזוגיות הם בנו עם יותר מזל משך. הם היו יותר מזל משך. בקיצור, זוג האהובים שכמוכם, העצה הכי טובה שיש לנו בשבילכם ושתיקחו את הזוגיות ואת החיים בהומור, כי החיים קצרים וצריך ליהנות מהם. אוהבות אתכם. והכי חשוב, זה כנות ופתיחות וגם לתת קצת ספייס. הכי חשוב, כדי לשמור על שפיות, פשוט תחזירו את ה-YES.